שלום לכל החברים הנחמדים, זאת גלי לוסי בעוד סרטון, הסבר על מה שקורה בעולם. היום נדבר, כל פעם נעשה סרטון קצר לגבי נושא מסוים. היום נדבר על מה באמת קורה בעולם, מה זה כל הברדק הזה, מתקופת הקורונה ואילך. הבלגן, נכון, כי הכל קשור בהכל, כי מתקופת הקורונה בעצם הבנו שאנחנו מחוברים, אנחנו מחוברים בכל העולם. כל מה שקורה אצלנו קורה בשאר המקומות בעולם, וכל מה שקורה במדינות אחרות, כי ברגע שמדינה אחת סובלת, כולם סובלות, כי כולנו מקושרות. ניקח את ערכת הקלפים, גילדד ריוויו לנורמנד. הקלפים האלה הם קלפים של אן מריה דלד לנורמנד. היא כתבה אותם לפני 400 שנה, את הקלפים האלה, וקירו מרג'טי, הצייר האיטלקי, צייר אותם לפני כעשור מחדש. הקלפים האלה הם לא שלי, הם נמצאים באמזון, וניתן לקנות אותם דרך קישור באתר שלי. יש לי את חוברת הלימוד, איך קוראים את הקלפים האלה, בשפה עברית, אנגלית, גרמנית, רוסית ועוד שפות. אז תסתכלו, אצלי הכישורים באתר, כל החוברות נמכרות, כל חוברות הלימוד והספרים, כולם נמכרים באמזון. ניקח את ערכת הקלפים, נוציא אותם, בסדר? נשים את הערכה בצד. ונשאל לגבי מה קורה בעולם, מה זה כל המלחמה הענקית הזאת שאנחנו חווים אותה עכשיו. האם באמת אנחנו יוצאים מממשל הצללים שנקרא קבל, דיפ סטייט, בסדר? בואו נראה מה באמת קורה בעולם. אנחנו רואים את זה יותר ממרץ 2020, מתחילת הקורונה, בסדר? טוב, יש לי את הפריסה, ניקח מכאן, ומה שיוצא אני מרוצה. אני רק אגדיל את הצילורות יותר ברור. יופי. אני אעשה את הפריסה. בסדר? בדרך כלל אני יכולה גם לעשות שורה, אבל אני רוצה יותר להרחיב ולספר ממש סיפור. אז אני פשוט פורסת אותם, מסתכלת מה קורה, ומספרת לכם את הסיפור ביחד איתכם. אנחנו קוראים את הקלפים. את הקלפים האלה, פורסים אותם, אנחנו עוד מעט נמשיך, יכולה לערבב גם עוד. את הקלפים האלה אנחנו פורסים אותם בשלשות, קוראים אותם בזוגות, מתחילים אותם מצד ימין לשמאל ומדברים. בואו נראה את הקלפים, אני רק אחשיך את החדר רגע ואדבר איתכם. יש לנו את הפריסה הנחמדה הזאת. מה קורה בעולם? מתחילים מכאן. מה קורה בעולם? יש בשורה, נכון? הגיעה במרץ 2020, הקורונה, נכון? הקורונה שאמרו שיש מגפה. כמו טלפון שבור וכמו שבמשחק של הרצל אמר. הרצל אמר להרים ידיים, כולם עושים את אותו דבר. אם היינו יודעים איזה הרצל, לא היינו בכלל זה מרימים ידיים. אבל כי אנחנו יוצאים מעידן הדגים, אנחנו ניכנס על זה עוד מעט, ואני אשאל גם על העידן עצמו, מה קורה מבחינת העידנים. סליחה. אז מה יש לנו פה? יש לי בשורה, פותחים את הכלא, משחררים. את מי משחררים? נכון? מה קורה בקורונה? מה קרה מאז הקורונה? מה קורה בעולם? תזכרו. נכון שהשאלה היא מאוד גדולה. אנחנו נקבל כל מיני אינפורמציות. אישה רוכבת על סוס, דוהרת קדימה. עידן הדלי הוא עידן המהירות. היא דוהרת קדימה ויש בידיים שלה דף, נייר, מסמך, הודעה. מה היא עושה? היא משחררת. האישה משחררת. עידן הדלי, עידן האישה. האישה משחררת את האנושות מתוך הכלא. היא משחררת בנוסף גם, איך היא עושה את זה? על ידי חשיפת האמת. אם אני אגלה לך, אראה לך מסמכים, אגלה לך,
בסדר? הוביל אותך לדרך האמת. אתה תחשוף את האמת ואתה תצא לחופשי ברמת התודעה שלך. אישה משחררת, נכון? אישה דוהרת קדימה עם האמת שלה, משחררת אותנו לחופשי על ידי זה שהיא מביאה לנו את האמת בדרך נעימה. עוד מעט נדבר על הדרך הזאת. היא עושה את זה באהבה. הדמויות הטובות, כוחות האור, הם עושים את זה באהבה כדי לצאת מתוך החושך. עכשיו, במקביל לזה שהיא משחררת את האמת, היא משחררת את העכברים, נכון? כי ברגע שחושפים את האמת, אז העכברים פשוט מתגלים. העכברים זה הקבל, דיפ סטייט, שלטון הצללים שהיה ומתמוטט. נכון? כי ברגע שמגלים את החושך, הכל נחשף, הכל יוצא החוצה. אז גם אנחנו משתחררים לחופשי, אנחנו הופכים להיות כקהילות שאכפת לנו אחד מהשני, וגם במקביל לזה שאנחנו פותחים את הכלא, חושפים את האמת, העכברים יוצאים החוצה. העכברים זה הבוגדים בממשלה, ימין ושמאל כולם אותו דבר, הבכירים של צה"ל, ארגוני ביון, חסמבות, כל מיני טיפוסים כאלה. בסדר? אז יש מהם הרבה. הם אנשים שעשו הרבה מאוד כסף, נכון? דגים זה כסף, ממון וכמויות. אז השורה הראשונה מדברת על אמת נחשפת, מוציאה את האנושות מהכלא, עושה את זה באופן כמה שיותר קהילתי, כי ברגע שאנחנו משתחררים מהכלא, אנחנו מחפשים את הדומה לנו. ברבור מחפש דומה, בסדר? עוברים לשורה החדשה. זה הגורל של האנושות. ספינה מעבירה אותנו לעידן החדש. אישה, עידן חדש. ספינה מעבירה אותנו אל העידן הנשי, העידן של ההתלכדות, נכון? יוצאים מהכלא, מה עושה ברבור? מחפש את הדומה לו. יפה. עוברים לשורה הבאה. הגורל של האנושות, עוברים עידן, יפה. הגורל של האנושות, לחשוף את העכברים ולגמור אותם לתמיד. כוזרים, ציונים. ציוני זה לא בן אדם שאוהב ישראל, בדיוק הפוך. כי אנחנו יוצאים מהעידן ההפוך. אז כל אנשי השטן שהכניסו רעלים בוויטמינים בכתף, כל אנשי השטן שדיללו אוכלוסייה ובכל העולם, כל אנשי השטן שהרסו את העולם, שגנבו את הכסף, גנבו את הכסף מאנשים, הפכו את האנושות לעבדות, הכניסו אותנו כל הזמן לתוך הכלא, קבעו חוקים שנוחים להם, נכון? כי ממשלות, זה ממשלות, ארגוני בריאות, כל מיני כאלה, ארגונים גדולים, אנשים עשירים, שאתה לא יכול להיות עשיר מאוד, מבלי לקחת יותר מדי מהסביבה ולא להתחלק עם הכלל. זה לא עובד ככה. אז השורה השנייה מדברת על גורל. גורל אומר שיש הרבה מאוד עכברים בעולם, זה מיליונים, הקבל הזה, קבל, אילומינטי, דיפ סטייט, כל מיני טיפוסים. מה הם עושים? תופסים אותם. הם מנסים לברוח בספינות, בים, בכל מיני דברים. מנסים לברוח. מה קורה בעולם עכשיו? יש מלחמה. הרי שאלנו, מה באמת קורה בעולם ממרץ 2020? אנחנו רואים את זה יותר בעיניים. חווינו את הקורונה וכו'. אז אנחנו רואים בעצם שהעכברים האלה, שיש הרבה מהם, הם בורחים, הם נסים. נכון? כי תופסים אותם. הגורל הוא לתפוס אותם. לתפוס אותם, להכניס אותם לכלא. לעשות להם משפטים מהירים וטיק טק. כי העונש זה עונשי מוות. כי בעידן הדלי או עידן המהיר, אין זמן. אתה תופס, עושה להם משפט שדה, צבאי, לא בישראל כמובן, אלא על ידי צבאות כוחות הבריקס, ארצות הברית, רוסיה וכו'. והטיפוסים האלה שיש הרבה מאוד מהם, שהם גם גנבו הרבה מאוד כסף, הם נמצאים בכל העולם, נכון? והם גם בורחים, כי ספינה נעה ממקום למקום. מי עושה את העבודה הזאת? הכובעים הלבנים. איך הם עושים את העבודה הזאת? בצורה של יופי טופי נחמד לי. הם מזמינים את הטיפוסים האלה לכל מיני מופעים, אירועים, נכון? אומרים, יש עכשיו הקרבה למולוך, אז תבואו. וברגע שהם באים, לוקדים אותם ומכניסים אותם לתוך התאים. ככה תופסים אותם. תפסו אותם יותר נכון. כי שאלנו מה קרה, בסדר? תפסו אותם.
יש עוד הרבה מאוד כאלה שהם נמצאים בחופשי ועדיין תופסים אותם, כי המלחמה נגד שלטון הצללים זה מלחמה ארוכה, זה לא בשנה אחת. זה התחיל מהרגע רשמית, זה התחיל מהרגע שטראמפ ניצח בבחירות הראשונות ב-11 לנובמבר 2016, וזה נמשך עד היום, כי טראמפ הוא הנשיא הנסתר, הנשיא של הרפובליקה החדשה של ארצות הברית, וישראל היא הכוכב ה-52. אז יש לנו את העכברים, הרבה מהם בורחים, נסים, תופסים אותם בחנניות. בסדר? מביאים להם זרים, מביאים את הזר לעכבר ומכניסים אותו לכלא. מלכודות. וצד אחד שמח, צד אחד עצוב, כי אנחנו נפרדים מכמויות של אנשים, אבל הם לא היו אנשים טובים. אז כאילו השמחה היא רגעית. למה? כי נכון שאנחנו תופסים את הטיפוסים האלה. השמחה רגעית כי עדיין האנושות סובלת, נכון? כי יש עדיין סבל. מי עושה את השמחה הרגעית הזאת? הכובעים הלבנים. כובעים לבנים באים מחול, נמצאים בכל העולם, מיישמים את הגורל של האנושות, שכל האנושות יוצאת מהעבדות, מעידן הדגים, ועוברים לעידן הדלי במהירות. יפה. זה מדבר על משהו גלובלי, קרמה, פילאדים, זה מדבר על כובעים לבנים והפילאדים ביחד. בסדר? כובעים לבנים, פילאדים מיישמים את גורל, מיישמים את גורל האנושות, זה קרמה, זה קרמטי, זה דברים שהיו צריכים לעשות כבר מזמן. אבל עכשיו עושים את זה כי נכנסים לעידן הדלי. עכשיו אני אראה טיפה עם המצלמה ואני אצמצם קלפים ואפרוס עוד. בסדר? אפרוס עוד קלפים. אז אם אני רוצה לערבב את זה ככה, זה ככה, הנה. אני ארד עוד טיפה, אתם תוכלו לראות. אם אפשר להכניס עוד קלף, אני אעשה. ניקח אחד מפה, ניקח אחד מפה, וניקח אחד מפה. מקסים. יפה. אז היינו פה, יש לי כובעים לבנים, מיישמים את תוכנית הבריאה וחותכים, קוצרים. את מי הם קוצרים? מסיימים את עידן הדגים, קוצרים את העכברים, את הנבלות של הקבל, אילומינטי, דיפ סטייט, ממשל צללים, כל מיני בחירי קרן וקס וטיפוסים שהם האויבים מבפנים, בתוך ישראל ובעולם כולו. בסדר, זה נקרא ארגוני חסמבה, ומי שמכיר יודע. אז יש לנו פה בין עננים. האם רואים את הכובעים הלבנים? לא רואים אותם, הם מסתתרים מאחורי הקלעים, נכון? הכובעים הלבנים מסתתרים, הם באים מחול, הם נמצאים בכל העולם, הם נמצאים בסתר. כי אם אתה רוצה לתקוף את האויב, אתה צריך לבוא בתחבולה ובמסתור. אתה לא חייב לחשוף גם את התוכניות שלך. מה עושים הכובעים הלבנים? הם מאחורי הקלעים. אז יש לי פה מגל מאחורי הקלעים והורג. את מי הם הורגים? את העכברים. נכון? למה הם עושים את זה? כי מה העכברים ניסו לעשות? להרוג אותנו. כל הוויטמינים שאנשים קיבלו בכתף. אז נכון, כי הגורל, התהפך פה בעצם הגורל. כי אותם טיפוסים, עכברים שיצאו מהכלא, נכון? הם היו בהרדמה, לא ידענו שהם באמת האנשים שרוצים לדלל אותנו. הם באים בזר פרחים, אומרים יש עכשיו מגפה, בואו תיקחו ממתקים לכתפיים, ואנשים בעולם לא הבינו ומצאו את מותם, נכון? זה לא משנה איך אתה קורא את זה, זה לא משנה. למה? כי הם הרגו הרבה מאוד אנשים, זה קלף הבריאות. ומה הם עשו האנשים האלה? הם הרגו מיליונים בעולם, עד היום. מיליונים הם הרגו. בגלל הוויטמינים בכתף שאנשים לקחו. טוב, אז מה עושים? יש לי פה כובעים לבנים, יש לי פה מיישמים את תשתית הבריאה, את התוכנית של הבריאה, מחסלים.
מחסלים בסתר, הם נמצאים בסתר, הם הורגים את הטיפוסים האלה, הורגים אותם, אין דרך אחרת. כי אם אנחנו לא נחסל אותם, זה הישרדות. אז הם יחסלו אותנו, אחד או אחד. זה מה שהם ניסו לעשות, וזה מה שראינו גם ממרץ 2020 בתחילת הקורונה. טוב, אז יש לי פה כובעים, יש לי פה מסתתרים בין עננים, עושים סדר, מחסלים אותם, אלה רצו לחתוך לנו את הבריאות, בזה גם איך הכובעים הלבנים חושפים אותם? בזה, לצערי הרב, בזה שיש הרבה מאוד קורבנות של מוות בבריאות, הכל קשור בהכל. הכל קשור בהכל. כי מה שקרה ב-2020, הכובעים הלבנים הקדימו, כובעים לבנים. הם הקדימו, הם הפכו את הגורל. זה גם גורל, גורל, גורל. תראו מה הם עשו. הם הפכו את הגורל בכל העולם. כובעים לבנים הפכו את הגורל בכל העולם. הם הפכו את הגורל בכל העולם כדי להקדים את המגפה המדומיינת ב3 שנים על מנת להשתלט ולחשוף, גם לחשוף את הרעים וגם לחשוף את הציבור, להוציא את הציבור, להוציא אותם לאור, להוציא אותם מתוך הכלא שהם היו. הם היו בנסתר, להוציא אותם מהנסתר, לחשוף את האמת לציבור. אז יש לי פה הרג, נכון? יש לי פה מוות, יש לי פה בריאות מקולקלת, כי זה מה שהם ידעו לעשות, העכברים האלה. להמית ולקלקל ולהרוס. אז השורה הזאת מדברת על בריאות, בריאות שנחתכה על ידי הטיפוסים האלה, והכובעים הלבנים הקדימו את המגפה ב3 שנים כדי להקטין את הכמות של ההרוגים. כי אם הם היו מיישמים את התוכנית הזאת, היינו בצרות צרורות. בואו נמשיך. אז יש לי פה בריאות, יש לי פה דברים סודיים, הכובעים פועלים לפי תוכנית סודית, ספר מראה על תוכניות, על דברים שספר זה משהו עווה. אז זה משהו שתוכנן לפני הרבה מאוד שנים אחורה, בסדר? אפילו 70 שנה אחורה. זה תוכנן לפני הרבה מאוד שנים, זה היה בנסתר, הכובעים הלבנים פעלו בנסתר, אגרו את כל המידעים, את כל מה שהפליל אותם, אגרו אותם למשך שנים, הם הסתתרו מאחורי ההרים, לא ראו אותם, נכון? במקומות ציבוריים. הם היו במקומות ציבוריים. זה גם מגלה לי, הר מדבר גם על אנשים שמתו, זייפו את מותם ומסתתרים. כן, אני עושה גם תקשור תוך כדי, אני חייבת. מספרת לכם סיפור בתקשור. אז זה אומר לי שהכובעים הלבנים בעצם, יש שם דמויות שזייפו את מותם. כי הוא זייף את מותו, הוא כאילו מת, נכון, ענני מת, הבריאות שלו חודשה, הוא זייף את מותו, הוא כאילו מת, בסדר? הבריאות שלו חודשה והוא מסתתר מאחורי ההר. אז יש לי פה מקומות ציבוריים, שם הם היו האנשים האלה, שחלקם נמצאים בתוך הכובעים הלבנים, דמויות היסטוריות, בהיסטוריה שלנו, דמויות היסטוריות, שהיו משויכים, שהשתייכו לכובעים הלבנים, הדמויות ההיסטוריות האלה זייפו את מותם, בסדר? זה השילובים. והם נמצאים מאחורי הקלעים, מאחורי ההר, במקום הציבורי. מתכננים תוכניות למשך הרבה מאוד שנים. מה המקום הציבורי הזה עושה? מביא לאור, מי זה הנציג שלו, של הכובעים הלבנים, הנציג הראשי, טראמפ. מה עושה טראמפ בעולם? חסידה מביאה, סוף זה התחלה. זה הצמד שלו, זה. טראמפ, נכון, מביא לאור, מיישם את התוכנית, מיישם, מוציא לאור את התוכנית. טראמפ גם מסתתר מאחורי הר, כי יש לו כמה כפילים. מה שאתם רואים בחוץ זה לא בן אדם האמיתי. בן אדם האמיתי בכלל לא משנה. הבן אדם האמיתי טראמפ כבר לא פה. בסדר? הכל דמויות. למה? כי מי שמנהל את המשחק הזה, רואים הכל. יש פה בן אדם שיוצא החוצה ומספר אמת, נכון? חושפים. השמש חושפת בן אדם. אבל הבן אדם המקורי מסתתר מאחורי הר ואיננו בחיים יותר. הוא לא זייף את מותו, הוא באמת איננו. כי הוא לא היה כזה מתוק. לכן החליפו אותו. מי מנהל את כל הפריסה הזאת, את כל הניקיון העולמי? זה מה שחיכיתי. הפילאדים.
הפילאדים עושים, הם מנקים את כל האנושות כולה על פני הכוכב השטוח הזה, על מנת להציל את האנושות מעצמה, והם לוקחים אחריות עליהם, על האנושות. תסתכלו, 3 קלפים למעלה, 3 קלפים מעל. באמצע, שימו לב, יש לי פה פילאדים, חלל, טכנולוגיה חוצנית, כובעים לבנים לצידם, חותכים, מנקים את העולם. טראמפ הוא דמות. נכון, כי אנחנו רגילים, האנושות נורא רגילה לסופרמן. אז הם ייצרו סופרמן, יקחו בן אדם, נכון, שהוא בוטה והוא מדבר וזה, והוא יכול לדבר, יכול להגיד הכל. ויש לו כסף, וגם את הכסף שלו, כל אחד שם גנב בדרך כל נקודה. אתה לא יכול להיות עשיר בלי לקחת מעבר ממה שמגיע לך. אתה לא יכול להיות עשיר בלי לגנוב. עשיר מאוד. זה מדברת על הרבה מאוד כסף. אז יש לי פה בן אדם שהוא מייצג את הכובעים הלבנים, הבן אדם כבר איננו, הוא נמצא באחורי ההרים, יש כמה כפילים שלו, בסדר? הוא מופיע במקום הציבורי, והוא מביא בשורה. החסידה תמיד מביאה משהו. אז יש לו בן אדם חושף תוכנית, הולך לפי תוכנית, חושף אותה. התוכנית היא מאוד סודית, מאוד. מאחורי הקלעים היא נבנתה על ידי הפילאדים, והיא נאמרה בייעוץ, לא רק, בייעוץ עם הכובעים הלבנים, שזה, כובעים לבנים זה 200 קצינים גנרלים של צבא ארצות הברית, ועוד כל מיני צבאות בעולם, יחד עם כל מיני דמויות מהעבר. זה יכול להיות טסלה שחידשו לו את החיים, קנדי וכל מיני כאלה, בסדר? אנשים מחול. אז יש לי אותו שהוא בא, מביא חסידה, וחסידה מביאה בשורה, וכל הבשורה היא לנקות את העולם. מנקים את העולם. זה לא רק פילאדים, זה גם מדבר על תיקון, תנכי, קרמטי, עולמי, היסטורי. זה מדבר על פילאדים, חלל, שמיים, בריאה, אלוהים, אלוהות, הקלף הזה. אז הקלף הזה אומר שאלוהים מנקה את העולם בכל העולם. אני אשמור ככה את הקלפים, אני לא רוצה להזיז אותם, כי אני אעשה גם פריסה באנגלית, ואני אדבר בדיוק על מה שזה, כי הפריסה היא מהממת. כי זה לא משנה גם אם אני קוראת מלמטה למעלה או מלמעלה למטה, ובואו ננסה. אם אני מתחילה מכאן, אז יש לי פה בשורה, הבשורה היא גורל, הגורל הוא בכל העולם. כספינה, הגורל הוא בין המדינות, נכון? נעים בין ספינות. הגורל הוא בין כל המדינות בעולם. הכובעים הלבנים נמצאים בכל המדינות בעולם, בשליטה מלאה, ומאחורי הקלעים, מ-2017, מסוף 2016 ואילך. בסדר, 2016 ואילך. אז הם מסתתרים מאחורי הקלעים, יש להם תוכנית, והתוכנית הזאת יוצאת לאור, עוברת לטור הבא. יש לי פה, מוציאים, נכון, התוכנית יוצאת לאור, ברגע שאני מוציאה את התוכנית לאור, את מי אנחנו מוציאים מהכלא? מוציאים את הבני אדם, את האזרחים, אותנו, לתודעה מחודשת. היציאה לחופשי ברמת התודעה. והאחברים תוך כדי גם יוצאים לחוץ. האחברים זה קבל, דיפ סטייט, אילומינטי, סוגדי שטן, פדופילים, וכל מי שעשה פשעים נגד האנושות ונגד ילדים, נגד אנשים, סחר בבני אדם, סחר בילדים, אנדרנוכרום וכו'. זה עכברים. אז יש לי פה יציאה, עכברים מביאים לי זר פרחים, הם כאילו רוצים לעזור לי, הם כאילו דואגים לשלומי, נכון? הם תמיד דואגים לשלומי, זה לא משנה, זה גם ממשלות. אז יש לי פה באים בזרים, הפילאדים מחכים להם כי מכינים להם מלכודת, והפילאדים הורגים אותם. איך הם הורגים אותם? הם נותנים את כל התוכניות, כי אי אפשר לברוח. הם נותנים את כל התוכניות לכובעים הלבנים. הכובעים הלבנים יחד עם כוחות של פילאדים מחסלים את הטיפוסים האלה. בסדר? יש לי פה את קלף המוות, הגורל של האנושות, של הבריאה, זה לחסל את כל מי שהלך נגד האלוהים. בלבול המינים זה לא טבעי. פגיעה בילדים, פדופיליה, זה לא טבעי, זה לא אמור להיות. לשתות דם של ילדים זה לא אמור להיות. לתרום דם של בני אדם, אסור לעשות את זה. לפצל את הגוף ולתרום איברים מאדם לאדם, אסור לעשות את זה. זה פשעים נגד האנושות. נגד האלוהות, היא אומרת אנושות.
זה פשעים נגד האלוהות. אז מה זה אומר לי, הקלפים האלה? יש לי פה זרים, יש לי פה בריאה, בסדר, בריאה, פילדים, הפילדים עושים מה שהבריאה אומרת. כנ"ל גם הכובעים. כנ"ל גם אני. אז הבריאה בעצם מחסלת באהבה את כל מי שהלך נגדה. היא מוציאה אותו מתוך הכלא ומשחררת אותו לעולם הבא. אי אפשר למות אף פעם, תזכרו, אנחנו מתקנים מגלגול לגלגול. אז יש לי פה בריאה, גומרת את כל הטיפוסים האלה, עושים את הכל בסתר, ויש לי פה דמות שהעולם מתחיל לאהוב אותו, אוהבים אותו, יש לנו את טראמפ, אוהבים אותו, יש לו כמה דמויות, הוא בא בשמחה, הוא חותך, נכון? על מה הוא ידבר הרבה? על הוויטמינים בכתף, אנשים מתים במיליונים בעולם. במקומות ציבוריים הוא מביא בשורה, והבשורה היא טובה, יציאה מהקבל. בשורה טובה, יוצאים מהקבל. וזהו, יש לכם פה נורא יפה להבין מה באמת קורה בעולם, להבין שזה הכל למען הילדים. העולם מתנקה למען הילדים. יש פה הרבה, נשים את זה לרגע פה. יש פה הרבה נחשים, בסדר? הכל למען הילדים. נחשים שיש מסמך איך לתפוס אותם, זה גם רפטיליאנים. נחשים זה כל מיני, אנשים שהם באמת עשו רע מאוד לאנשים אחרים. אבל זה למען הילדים, זה לשמור על האנושות, לשמור על ההמשכיות של האנושות. לא לתת לטיפוסים האלה לדלל אותנו, כי הכוח חוזר לאזרחים. עידן הדלי משיב את הכוח אל האזרחים. אנחנו עוברים לעידן, יוצאים מעידן הדגים, כוח יחידני שלט בעולם, היה עטוף בכלוב של זהב, הטיפוסים האלה יוצאים, מכינים להם מלכודת, אומרים להם בואו, תיפגשו בכל מיני מקומות, והכובעים הלבנים יחד עם המידעים, הטכנולוגיה החוצנית של הפילדים, מחסלים אותם. אנחנו פשוט עוברים עידן. כמה יש בקבל בישראל? 800,000, הרבה מאוד. כמה יש בעולם? כמה מיליונים של הדיפ סטייט, אילומינטי וכל מיני טיפוסים. אבל הבריאה מנקה, וכמה זמן שייקח, ייקח. אנחנו יוצאים לעידן חדש. העידן מתחיל ב-2106, לפי הספרים שלי, ואנחנו כרגע נכנסים לעידן הדלי. קרני עידן הדלי מתחילים תמיד 468 שנה לפני הזמן, ב-1638. זה אני צריכה לזכור מהספרים שלי, ספר העתיד, שמדבר בדיוק על מה קרה, מה היה. בספר הזה נעתי 4,000 שנה אחורה ו-22 שנה 1,000 קדימה, והמחזוריות, אותה מחזוריות היא מפוצלת תמיד ל-52 שנה, 27 שנים של כאוס, 25 שנים של, 25 שנים של כאוס, ואחריהם 27 שנים של בריאה מחודשת. 2024 היא השנה ה-27, אלוהים מנקה את העולם. אלוהים מנקה את העולם, 2024. השנה ה-27, תסתכלו בספר העתיד ותראו, היא תמיד חוזרת בסבבים, היא חוזרת על עצמה פעמיים. פעם אחת אלוהים מנקה, 2024 זה יוצא השנה הזאת. שנה הבאה אלוהים מגיש לנו משהו ואנחנו ממשיכים אותו. השנה הבאה זה גם שנה 27, נכון? אז יש לי 2024 ויש לי 2025, השנים של ה-27. 2024 מנקים את העולם, 2025 אלוהים מגיש לנו שלום, יש כבר שלום במזרח התיכון מ-2017, אבל יבשרו עליו ב-2025 תחת הסכמי השלום, ידברו כמובן על הסכמי השלום מעכשיו עד אמצע 2025 לערך, ובמהלך 2025 יכריזו על שלום במזרח התיכון, כי כדי להרוס את הקבל בעולם, אתם חייבים להביא שלום. ואלוהים משתמש בקבל, באילומינטי, בדיפ סטייט, כי זה היה מלכודת. רק מי שמבין את הקלפים האלה מבין על מה אני מדברת. אלוהים השתמש בקבל, אני כותבת את זה תמיד בספרים שלי. אלוהים תמיד ייקח קבוצה של אנשים, ייתן להם הרבה מאוד כוח וכסף ושפע, והוא יכניס אותם לתוך מלכודת. יש מלכודת.
והוא ייתן להם להיות הדמויות השחורות בשחמט כדי להפעיל את כל המשחק שלו. והוא ייתן להם לעשות פשעים נגד האנושות והכל, ואז הוא יחסל אותם, ויחד איתם הוא יחסל ויגמור את עידן הדגים, כי אנחנו נכנסים לעידן עדלי. ככה זה כל עידן ועידן. בספר העתיד אני מדברת על כל העידנים. וזה מה שהבריאה, האלוהים עושה מעידן לעידן. הוא מכניס אותנו לעידן, הוא מייצר משחק. יש תבנית מסוימת של 52 שנים שמתחלקים תמיד, 25 שנה של כאוס, 27 שנים של בריאה מחודשת. ואני מביאה בסך הכל את חדשות הבריאה. אז בשמחה ובששון, ויש לכם פה באמת תקשור נהדר עם פריסה מהממת על מה קורה בעולם. לא להיכנס ללחץ, לא להיות בהיסטריה מה הולך להיות, כי מעכשיו רק טוב. להבין שכולנו, כולנו כאנושות בכל העולם, מתמודדים עם הדבר הזה שנקרא נפרדים וממוטטים את ממשל הצללים, הדיפ סטייט, שהיה קיים למשך מאות שנים, אלפי שנים אחורה, בכל מיני איזה מלוכות עתיקות וכוזריות ומוזרות. ואנחנו עוברים עידן, אז להבין לאן אנחנו נכנסים, וכל מה שצריך זה להתעורר ברמת התודעה, לא חייבים להאמין לכל דבר, כל אדם יחקור ויגיע לאמת האישית שלו, כי אין אמת אחת. שמחתי לדבר ולתקשר לכם את הישויות של הבריאה, אז חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הם עושים הכל, שיהיה פה מדהים. גלי לוסי.